מתחילים בסקופיה ומסיימים בסלוניקי. לחלוק? כן. וואי, איזה יום, אה? באיזה שעה יצאנו? 8:30? כן. 49, 8:30? משהו כזה. מה שעה? במקדוניה עכשיו 3 או 4? 7 שעות? 6. 7. 8:30 עד 3? 6:30? עוד לא הגענו. זה יהיה 7:30, 8 שעות, כן. וואו. ראית את הפרחים? אחלה קפה. כן, באמת שאחלה וולקאם ליוון. יסו. קיליקיס. כמובן שהוא נוסע נגד הכיוון. מה יש לנו שוקולדי? קניתי כזה. שאף לא טעמתי את זה. קינדר קארדס. אוקיי. מתי קנית את זה? לפני היציאה ממקדוניה. שהיה צריך לבזבז את הכסף. מה זה? מעניין. קחי קלף. נראה לי הוגיה. כן? אז יש לי שוקולד גם. מה זה? קרם כזה. את רוצה את זה או שאת רוצה שוקולד? אני רוצה גם שוקולד. זה ופל כזה סופר רך. טעים. מאוד. תקיטה השקעות. ביצי פסחה. קינדר. שוקולד עם בוטנים. שוקולד עם צימוקים. שוקולד שוקולד. או ביצה. או קינדר. ביצת זהב. כן. ביצה. טוב. יאללה. נזוז? יאללה. איך שעלינו 5 קילו? אפשר לזוז.